ספרת הגמרא על רב ביבי, שהוא היה החבר הכי טוב של מי, לא פחות ולא יותר, כן, השם יצילנו, היה חבר של מלאך המוות. מלאך המוות היה כנוע לפניו. ולמה? כיוון שרב ביבי היה כזה קדוש וטהור, והייתה לו ענווה ויראת שמיים, שהוא היה ירא ממנו, הוא היה מפחד ממנו. איזה כוח, הוא היה נכנע אליו. ויום אחד הוא בא, ואמר לו, מה יש לך? אתה נראה לי טרוד. אמר לו, אל תשאל רב ביבי, אל תשאל מה קרה לי. היום קיבלתי הוראה, הרי אני לא לוקח נשמות כי אני רוצה. מה שאומר לי הקדוש ברוך הוא, אני עושה. אמר לו, נו, אמר לו, אל תשאל, קיבלתי הוראה ללכת להביא את נשמתה של מרים המספרת. רק הוא לא הבין שמדברים מספרת, מספרת למשון ספרית. שלחתי את השליח שלי, מכאן לומדים שלא תמיד הוא בא, אלא יש לו גם שליחים, יש לו חיילים. אמר לו, לך תביא, ההוא מרבון ירד, ראה מרים מספרת סיפורים, גננת, לקח אותה. אמר לו, אל תשאל, אני רואה. אני אומר לו, תגיד, מה עשית? ביקשתי את מרים הספרית, מה הבאת את מרים הגננת? אמר לו, אמרת, מספרת, אני לא הבנתי שזה מספרת שיער, אני חשבתי מספרת סיפורים. עכשיו כל זה, אביבי שומע, אביבי רב מינה, שומע, אומר לו, רגע, יש לי פה כמה שאלות. איך לקחת אותה, אם בכלל זה לא היא? איך הוא לקח אותה? ושתיים, מה עשית איתה? אמר לו, תראה, כיוון שהבאת, אז תשאיר אותה. אמר לו, בסדר, ניחא, השארת אותה, ואפשר להבין גם למה הוא השאיר אותה. כיוון שכשאדם מסתלק, אם הוא זוכה להסתלק בקדושה, אז בסופו של מהלך הוא רואה את פני קודשא בריך הוא. ולכן אסור להסתכל בפני המת, בטח לא בעיניים שלו. גם אם סוגרים לו את העיניים, סוגרים לו בצורה כזאת שאנחנו לא מסתכלים עליו, לא מסתכלים לו בישונים. כיוון שיש מצב שהוא אם הוא זכה והוא קידש את עצמו בשעת היציאת הנשמה והוא לא נפל, זה גבוה וזה לא לשיעור עכשיו, אז הוא ראה את פני הקדוש ברוך הוא, ואם הוא ראה פנים אחרונות את הקדוש ברוך הוא, אז בישון שלו אתה תראה דמותו של קודשא בריך הוא, ואם תראה אותו, לא יראה לי אדם, ואחרי אתה תמות מיד. אנחנו לא מסתכלים, אנחנו פשוט סוגרים לו את העיניים בלי להסתכל. לכן, שלא תטעו, אני לא יודע מאיפה באים לכם סיפורים שבתארה, תדעו לכם, התארה נעשית כשסדין עליו, אנחנו לא רואים אותו. אנחנו מתארים אותו, מכניסים ידיים מתחת, אבל לא, אין להסתכל לו בפנים. לכן, דבר ראשון שאנחנו עושים לנפטר, נכנסים לו את הפנים שלו. כי אי אפשר, זהו, נסתלק ממנו קודשא בריך הוא, אנחנו לא מסתכלים עליו. אז כיוון שהיא כבר ראתה פני קודשא בריך הוא, אז היא לא יכולה לחזור. אמר לו, ניחא, השארת אותה. חמוד, כמה זמן היא הייתה צריכה לחיות? 90 שנה? הלך מרבון הגננת הזאת עוד לא אפילו בת 40. מה עשית עם ה-50 שנה שלה? מה זה, למי אתה לוקח אותם? זה ביטוח לאומי נשק אותך בטוח, אבל למי הולכים ה-50 שנה? וכאן, תקשיבו טוב, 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 מי מקבל את ה-50 שנה האלה? רק למי שמבטר ומעביר על מידותיו. כשאתה מבטר, אתה יודע מה יכול לקרות אותו רגע שאתה ויתרת עכשיו לאשתך, הגלת פינה? יכול להיות באותו רגע הוא עשה טעות, לקח מישהו, נשאר 30 שנה פה, תוסיף לו. תן לו. אתה פתאום, הופה. סבלת אותה 50 שנה, תקבל עוד 30. מי שמעביר על מידותיו, מוספים לו שנותיו של זה שנלקח קודם זמנו. זה מה שאנחנו מתפללים בראש השנה. לאל תיקחנו קודם זמננו. זה אגב, אנחנו אומרים את זה בכל פעם שאנחנו גומרים לסיים את ספר התהילים. ואל תיקחנו קודם זמננו, כי יכול לקרוא כאלה טעויות, כן קורה. אמר לו, טוב, זה הבנתי, אבל איך לקחת אותה? אמר לו, אני אסביר לך, מה קרה? היא בדיוק הייתה מתעסקת עם הגחלים. נחתה את הגחלים, כנראה רוצה לבשל משהו. וגחל אחד נפל לה על הרגל, והיא ניזוקה. וכיוון שהיא ניזוקה, היה לה היזק, במקום שיש היזק, לנו יש רשות לפגוע. כלומר, מה אתה לומד מכאן? שבמקום שיש כסף של הפקר, יש רשות לשטן לעשות מה הוא רוצה. יש לשדים רשות לגעת, והוא השד הכי גדול. במקום שיש היזק, מיד הוא יכול לבוא לפגוע באדם. עכשיו אפשר להבין. בא המן בתוכניתו ואמר, להשמיד, להרוג ולבד, כי אם אני אצליח לעזות בהם היזק בגוף, כיוון שיש מקום של היזק, יש מקום לפגוע להם בכסף. כי הכסף הופך להיות הפקר.
כי שללם לבוז, אין להם מי לקחת אותו, במקום הפקר אפשר שהשטן יבוא. מי נותן לו את ההבנה הפוך הוא? כשמתהפך את הקערה, ואומר לו אחשוורוש למרדכי היהודי, לך תכתוב ליהודים מה שאתה רוצה, הוא קורא לכל היהודים לעשות באויביהם נקם, תעשו מה אתם רוצים, ושללם לבוז, גם הוא אומר להם את זה. כי במקום שיש הפסד, יש הזק, יש רשות לגעת. אז תדע לך, כל דבר שיש בו הזק, יכול להיות סכנה. האם אתה תדע להפוך אותו, אתה תהפוך אותו מהדבר רע, מהדבר הכי טוב. זה אותו משפט. הוא אומר ככה וגם הוא אומר ככה. רק השאלה היא, לאיזה צד אתה לוקח אותו. וזה כוח החודש של הדר. לכן הדר השתבות, אין דבר רע. השאלה איך אתה משתמש בו. איך אתה לוקח אותו, ועם מה אתה מתנהל איתו. זה חידוש אב לרפל שמביא הבעל הזרע שמשון. שאם אתה יודע, זה לא סתם הוא אומר, כאן כל מילה כתובה כי יש לה רמז מתחת. וכאן נלמד אדם כמה צריך להיזהר. לא להיכנס למקומות נטושים, שזה מקום סכנה. וכמה אדם צריך להיזהר, לא להילך יחיד בדרך, במיוחד בלילה. וכמה אדם צריך להיות מחובר לתורה שהיא מגנה ומצלה, ומי שמחובר לתורה אין לו מה לפחד, ואף אחד לא יכול להזיק לו, ואף אחד לא יכול לפגוע בו, כי הוא שבור, הוא מוגן, אין לך קמיה יותר טוב מזה, אין לך שמירה יותר גדולה מזה.